שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום אתגר. אתגר, נסו לא לפהק. זה ישים יד. מאוחר מדי. מחקרים הראו שהפיוק מדבק. כמו שמחלה מדבקת שמשתעלים ומישהו אחר נדבק בחיידקים או בווירוס, אז אם אתה רואה מישהו מפהק, זה גם מדבק ואתה גם תפהק בעצמך. זה לראות פיוק גורם... לראות פיוק גורם לבן אדם לפייק בעצמו. אם אתה רואה מישהו מפייק אפילו בטלוויזיה, אפילו אם אתה רואה חיה, בעל חיים מפייק, אז אתה תפייק בעצמך, זה מדבק. אז עכשיו האתגר הוא לראות את אבא קריר, אותי, מפייק. ולא לפהק בעצמכם. הצלחתם לא לפהק? לשים יד. מאוחר מדי. אתגר לא לפהק. תרשמו בתגובות אם הצלחתם לפהק או לא לפהק או לפהק.